ההורים של יער, תברכו בבקשה. תברכו את יער. יער, היא בולה דימה. שיהיה לך המון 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 מזל. שתמשיך להיות ילד מקסים וחייכן. ואנחנו אוהבים אותך המון המון המון. וזהו. הרבה בריאות ואושר. אוהבים אותך. יפה, כולם מוחאים כפיים. מלני? אפשר גם לכתוב, גם זה בסדר. הנה אבא יברך את מלני. אבא רוצה לברך את מלני? אז תגיד. שהיא תמשיך להיות כזאת חכמה עם משפטים, עם משפטי מחץ כל כך. הורים כל החיים. זה כל היום פה בגן. סליחה? יפה, בואו נמחא את הבית שלנו למלני. מלני ביה, ועכשיו כדי שהנאורות לא יישארו דולקים, כי זה לפעמים יכול להיות מסוכן, אז יה יקבל את הנאורות, ואנחנו נמחא לו כפיים חזק חזק כולנו. אז לעשן בהם. כן, לפעמים זה קצת קשה. יופי, מזל טוב. יופי. נהדר. טוב חמודים. אני רוצה, מלני, את ויער תרקדו יחד. תזמיני את יער, או שיער יזמין את מלני. אז רגע. תזמין את מלני.